שלום. שלום. לי קוראים רובי קרוזנטל. אנחנו נדבר היום על פרשה אגומה וחשובה בתולדות המדינה, שנקראת טבח כפר קאסם. זה נושא שחקרתי אותו, וגם כתבתי עליו ספר, שנקרא כפר קאסם, אירועים ומיתוס, כמו שם השיעור שלנו. קודם כל, מישהו יודע איפה זה כפר קאסם? או כולם יודעים? מי יודע איפה זה? זה איפשהו באזור השרון, אני מניח. זה באזור שנקרא המשולש. אם אתם נוסעים בכביש 5, שאני מעריך שאותו אתם מכירים, הכביש יוצא מגלילות והולך עד אריאל, אתם עוברים ממש ליד כפר קאסם. זה כפר ערבי שהוא בעצם היום כמעט עיר, הוא גדל מאוד, שיושב כאמור על כביש 5, והסיפור שכרוך בו התרחש בשנת 1956, ב-29 בנובמבר, יום לפני מבצע סיני. מה היה במבצע סיני, אתם זוכרים? איפה זה התרחש? מבצע סיני התרחש בסיני. אז נשאלת השאלה, מה הקשר בין פרשת כפר קאסם למבצע סיני שנמצא בסיני, בשעה שכפר קאסם נמצאת בצד השני? הקשר הוא שלקראת מבצע סיני הייתה אווירה של מלחמה קרבה דווקא עם ירדן. זה נעשה במכוון כדי להסיח את הדעת מזה שנעשות תחנות למלחמה בסיני. וכפר קאסם ישב ממש על הגבול בין מדינת ישראל של אז, מה שקוראים הקו הירוק, לבין ירדן. ובאותה תקופה, בהיערכות למלחמה האפשרית נגד ירדן, היה דיון במסגרת הפיקוד הצבאי, כאשר בדיון הזה השתתף גם מפקד גדוד של משמר הגבול. עכשיו, מה משמר הגבול עושה בעניין? משמר הגבול תפקידו להגן על הגבולות, לעשות פעולות שיטור באזור הגבול, ואז הגבול עבר שם. ולכן משמר הגבול היה אחראי על כל הכפרים הערביים בסביבה שם. כשמדובר בשמונה כפרים, לא רק כפר קאסם, היו שם שמונה כפרים. ונערך דיון באותו יום, ה-29 בנובמבר, לפני הצהריים, איך אנחנו נערכים לאפשרות שתהיה מלחמה, והוחלט לעשות עוצר. מי שהחליט על העוצר, אבל זה היה בהנחיה מלמעלה, היה אלוף משנה. אז אלוף משנה הייתה דרגה מאוד גבוהה, היו הרבה פחות דרגות בצבא אז, בשם איסקה או איסחר, זה היה שמו המלא, שדמי. ושדמי זימן אליו את הפיקוד וגם את אנשי משמר הגבול, והוחלט לעשות עוצר. עכשיו, תמיד היה שם עוצר, זה היה במסגרת מה שנקרא הממשל הצבאי. אני שוב שואל אתכם אם אתם יודעים מה זה הממשל הצבאי. הממשל הצבאי זה זרוע של הצבא, שעד 1966, כלומר עוד 10 שנים אחרי האירוע הזה, הייתה ממונה על הערבים בישראל, ובעצם שמרה, הם נתפסו כאויב פוטנציאלי שצריך לשמור עליו, והם לא היו, הם היו אמנם אזרחי מדינת ישראל, אבל הם בעצם היו תחת פיקוח מתמיד של משמר הגבול. משמר הגבול ושל הממשל הצבאי. ולכן היה להם כל יום עוצר מ-9, אף אחד לא יוצא מהכפר, לא רק כפר קאסם, כל הכפרים, כל האזור הערבי, גם שם וגם צפונה יותר. והאזרחים היו רגילים לזה, אבל הייתה החלטה, בגלל המצב המתוח, שהעוצר יהיה לא מ-9 אלא מ-5. באו אנשים שמכירים את האזור ואמרו, זה לא יכול להיות. בשעה 5, האנשים האלה כולם, רובם ככולם, עובדים בחוץ. הם עובדים בפרדסים, הם עובדים בחקלאות, הם עובדים במפעלי תעשייה באזור. ב-5 כולם חוזרים הביתה. ולא יכול, אי אפשר בלי להודיע להם מראש, אין שום אפשרות להודיע להם. כולם מפוזרים בכל האזור. אי אפשר בלי להודיע להם מראש, לקבוע עוצר. ואז אמר שדמי, שלא כל כך הכיר את השטח, לא כל כך הכיר את הערבים, הוא היה איש צבא, אין מה לעשות, זה דבר, צריך להיות עוצר מאוד חמור. אז אמרו לו, אז מה קורה בכל זאת, עם האנשים שחוזרים מהעוצר ולא יודעים
מה קורה שיש עוצר, אז הוא אמר, אין מה לעשות, מי שהגיע אחרי העוצר צריך להרוג אותו, אללה ירחמו. אז אמרו לו, אבל הם לא יודעים. הוא ענה מן תשובה כזאת מתחמקת, ואללה ירחמו, וזה ביטוי מאוד חשוב בפרשת כפר קסם, בערבית, פירושו, אלוהים ירחם עליהם. וזה קוד בערבית לבן אדם שמת. אללה, עכשיו אלוהים ירחם עליו. אז זה היה רמז לזה שזה עוצר מאוד חמור וצריך למלא את הפקודות. מפקד משמר הגבול, מפקד הגדוד של משמר הגבול, קראו לו שמואל מלינקי, והוא כינס באחת בצהריים את הפקודים שלו, ואמר להם, יש עוצר חמור מאוד, משעה חמש, וכל מי שנכנס, הפקודות הן קשות מאוד, וכל מי שמפר את העוצר צריך לראות. כמובן שאנשים שהיו תחת פיקודו, ידעו שאנשים מגיעים בחמש מהעבודה והם לא יודעים על העוצר, ולכן הם שאלו אותם שאלות שנשאל עסקה. מלינקי היה אדם מאוד צייטן ומאוד, כמו שאומרים היום, מאוד מרובע, כך הוא מתואר, והוא אמר, אין מה לעשות, זה עוצר מאוד חמור, אתם הייתם צריכים לשמוע מה שהלך שם בקבוצת הפקודות, אמרו, אללה ירחמו, ואמרו, הוא אמר גם, שאלו אותו, והוא אמר, בלי סנטימנטים, אני לא רוצה שתחשבו על רגשות כשאתם פועלים, הפקודות הן מאוד מאוד ברורות. התחיל והתפזרו כל המפקדים לכפרים שלהם, כאשר הכפרים כאמור היו שמונה, לכל כפר הייתה מחלקה, לכל ארבעה כפרים היא נקראה פלוגה. היו שני מ"פים, הדמויות הן מאוד חשובות. מ"פ אחד שמו חיים לוי, מ"פ שני שמו יהודה פרנקנטל. יהודה פרנקנטל היה אחראי על הגזרה הצפונית, היו לו ארבעה כפרים, והוא הבין, וזה גם מה שהוא סיפר בהמשך, שהפקודה הזאת גורמת לאסון. שהולך לקרות פה משהו היום בנורא, מדובר במאות מאות רבות של אנשים כפריים שהולכים לחזור מהעבודה, לא יודעים שיש עוצר, והפקודה היא לירות בהם. כלומר, מישהו החליט שהורגים ערבים, ובלי חפים מפשע בעצם, שלא עשו שום דבר. ואז הוא לקח את הממים שלו, כל אחד מהם אחראי על כפר, ואמר להם, שמעתם את הפקודה? ישר ממלינקי, מהמגד, כי כולם היו במפגש הזה, מה שהוא אמר לכם, תשכחו, אני נותן פקודות חדשות עכשיו. והפקודות שהוא נתן להם היו כאלה, קודם כל העוצר לא מתחיל בחמש, הוא מתחיל בחמש וחצי, שנית אתם לא יורים באף אחד, אלא אם כן מישהו בורח או תוקף אתכם, דבר שהוא לא... אתם מכניסים את כולם לכפר, ורואים שכולם הגיעו בשלום הביתה. וזה מה שקרה באזור הצפוני. באזור המרכזי, חיים לוי התנהג בצורה שונה. מצד אחד גם הוא, כמו פרנקנטל, הרגיש שהולך להיות פה אסון, שהפקודה הזאת היא לא מתקבלת על הדעת. מצד שני, הוא לא רצה להסתבך. כמו יהודה פרנקנטל שהחליט, אני מודיע להם לשנות את הפקודה. אתם יודעים שפקודה, אתם עוד לא חיילים, אבל פקודה זה כמו, זה בשביל חייל, בשביל מפקד, זה כמו דבר אלוהים. זה דבר שכדי להפר אותו, אתה צריך לעשות משהו שהוא מבחינתך מאוד מאוד אמיץ או מטורף. עצם המחשבה הזאת להפר פקודה. מצד שני, הוא היה בכל זאת, הוא הבין שהולך לקרות לו, אז הוא לא אמר להם להפר את הפקודה, הוא אמר להם, כל אחד שיתנהג לפי מה שהוא מבין, אבל תשתדלו לא להשתולל. משהו כזה, תתנהגו במתינות. היה שם אחד בשם אריה מנשף, שהוא היה אחראי על כפר טירה, לא על כפר קסם, והוא עשה משהו, שוב, שהעיד על זה, שהוא הבין שאת הפקודה הזאת אי אפשר למלא, מצד שני, לא היה לו מספיק אומץ להפר בגלוי את הפקודה,
ולכן הוא אמר לפקודים שלו, לשוטרים שהיו תחת הפיקוד שלו, מה ש... אל תראו באף אחד. אם אתם חושבים שצריך לראות מישהו, רק באישור ממני, הוא סייג את זה. והוא עצמו, מצד שני הוא אמר, אבל בעצם כל הפקודה הזאת היא גם להפחיד את הערבים, אז הוא הסתובב בחובות של הכפר אחרי שעה 5 וירה באוויר כדי שכולם יחשבו שיורים באנשים, אבל הוא בעצם לא ירה באף אחד. נשאר כפר אחד שבו הדברים התרחשו אחרת לגמרי. הכפר הזה הוא, כאמור, כפר קאסם. בכפר קאסם אז היו... היום יש עשרות אלפי תושבים, היו כ-5,000 תושבים, אבל זה לא העניין. העניין הוא שזה היה מקום של אנשים כפריים, חסרי השכלה, מאוד מאוד עניים, רובם לא יודעים קרוא וכתוב. והיישוב הערבי אז היה במצב שונה לגמרי ממה שהוא היום, מבחינת השכלה, מבחינת תרבות, אפילו מבחינת איך המקומות האלה נראים כלפי חוץ. המפקד, שמו היה גבי דהן, גבריאל דהן, הוא היה הממם, הוא היה, אתם רואים את שרשרת הפיקוד, למעלה איש קשדמי הוא שייך לצבא, המגד של המשמר הגבול שנותן את הפקודה של איש קשדמי ועושה אותה עוד יותר חמורה, מתחתיו שני ממפאים, אחד פרנקלטל הוא מפר את הפקודה, השני מתחמק מהעניין איכשהו, והכל נשאר בידיו של גבי דהן, הוא הממם, הוא אחראי על כפר קאסם. יש לו 3 ממקפים, ולכל ממקף יש כמה שוטרים. ככה זה היה בנוי במשמר הגבול. וגבי דהן אסף את החיילים שלו, ואמר להם, יש פקודות חמורות מאוד, אנחנו הולכים לכל מי שמפר את העוצר צריך לראות בו, אין לנו אפשרות תמרון. הוא לא סייג את הפקודה כמו מנשס, הוא בוודאי לא הלך נגדה כמו פרנקנטל, הוא בעצם חיזק את הפקודה והוריד אותה הלאה, והקבוצה נערכה אז למה שהיא צריכה לעשות. מה שצריך לזכור עוד, לפני שנספר את הסיפור של הטבח עצמו, של מה שהתרחש שם, זה היה 8 שנים אחרי מלחמת העצמאות, מלחמת השחרור. היה ממשל צבאי. והאווירה הייתה אז, אף פעם לא הייתה אהבה, וגם היום אין כידוע, בין יהודים וערבים בארץ ישראל, וזאת סוגיה מאוד עמוקה שאנחנו לא נדבר עליה היום. אבל אז הייתה הרגשה, היו הרבה מקרים, רוב הערבים ברחו מהארץ. חלק ברחו... כי הם נבלו ופחדו, חלק ברחו כי גירשו אותם, אנחנו היום יודעים הרבה יותר פרטים על מה שקרה אז, והייתה איזו אווירה שהסתובבה בהרבה מאוד חוגים בין הישראלים, חבל שלא כולם ברחו, אז הייתה לנו מדינה רק לעצמנו. והייתה אווירה שאם יקרה משהו בכפר קאסם, מאוד קיצוני ויהיה בלגן ואולי ויהיו יריות וכו', אולי כולם יקומו ויברחו. ובאמת בהמשך התברר שלא רק זאת הייתה האווירה, אלא זה היה בעצם חלק ממה שגרם לאנשים להתנהג כל כך בקשיחות ובעצם לקבל על עצמם את הפקודה הזאת ולבצע אותה. ואז הגיע השלב שבו הגיעה שעה 5, והכפריים, בדיוק לפי מה שכל אחד ידע שיקרה, התחילו לזרום לכפר. לפני שאני אספר מה קרה מאותו רגע ואילך, אני רוצה לשאול אם יש לכם איזושהי שאלה על מה שהתרחש עד עכשיו. אוקיי, אז הכל נראה מאוד מאוד ברור. מה שקרה הוא שהיו 3 חוליות, כל אחד התפרסה במקום אחר סביב הכפר, אבל כל הכפריים הגיעו רק מהכניסה המרכזית לכפר. ומה שקרה בהמשך, אנחנו נדבר אחרי הפסקה קצרה. היו 3 חוליות או כיתות ב3
אזורים שונים בכפר, אבל מהר מאוד התברר שיש רק, שמגיעים כולם מהכניסה הראשית, ולכן בעצם כל השוטרים התמקדו לכניסה לכפר, וגבי דהן הסתובב בשטח. גבי דהן, בהתחלה עצר, הגיעו חמישה, הוא ראה ממקום אחר קצת שמגיעים חמישה כפריים, שלושה גברים, ילד וילדה, שהצטרפו אליהם לעבודה בשדה. הוא עצר אותם, העמיד אותם בשורה, וביקש מאחד מהגברים לשלוח את שני הילדים לכפר. הילדה התחילה לבכות, הילד היה בן 12, הוא לקח אותה והם רצו לכפר, ואני יכול לספר לכם שהילד הזה הוא חי היום בכפר, והוא איש מאוד עמיד, אני שוחחתי איתו, אבל הוא זוכר כמובן את הסיפור הזה, כאילו הוא היה אתמול. ושלושת הגברים עמדו, והם ראו שהם מכוונים לעברם רובים, אמרו, למה אתם הורגים אותנו? למה עשינו לכם? ירו בהם, שניים מהם נהרגו במקום, השלישי נפצע קשה, אבל הוא שרד, והוא גם העיד אחר כך במשפט שהתקיים, שנספר עליו בהמשך. אחר כך הגיעה מסעית מלאה פועלים, איזה 25-30 פועלים, הגיעו מהכיוון של גבי דהן, והוא עצר אותם, נתן להם הוראה, הוא בעצם לא עצר אותם אלא מרחוק, נתן להם הוראה, הם נכנסו, המסעית נכנסה לכפר, הגיעו לאמצע הכפר, כל הכפרים שהיו מאוד מבוהלים, כי הם כבר ראו מה שהולך לקרות, כולם ירדו והצליחו לברוח לבתים שלהם. בכניסה המרכזית לכפר עמד בחור צעיר, בן 28, ממקף, שמו היה שלום אופר, והוא ריכס סביבו את כל השוטרים האחרים, והוא החליט לבצע את הפקודה כלשונה. הוא עצר את כל הכפריים שהגיעו אל הכפר, העמיד אותם בשורות, וירו בהם, ממש כמו הסיפורים שאנחנו מכירים, שאנחנו רואים לפעמים ממלחמת העולם השנייה, ירו בהם בשורה בדם קר. הוא גם קצת שוחח איתם בהתחלה, היה ניגש לשורה ואומר, איפה אתם? כפר קאסם? איך אתם מרגישים? אתם בסדר? אתם מבסוטים? ואז, וזה הכל ציטוטים שלא רק שהעידו עליהם במשפט, אלא הוא עצמו סיפר עליהם. כי הוא לא הרגיש שום בעיה עם זה, הוא אמר, טוב, והוא אמר לשוטרים, טוב, עכשיו לכל אחד, לתת לכל אחד, אחד, אחד בראש. ככה הוא דיבר. היה שם ערבי בשם רג'ה חמדן, שהגיע לעבודה, הגיע מהעבודה עם הבן שלו, בן 9 ילדים, אז הרבה ילדים פשוט עבדו בשדה במקום ללכת לבית ספר. הם ירדו, והוא קפץ לצד אחד, הילד שלו קפץ לצד שני, התערבב בין הפועלים, והוא התחבא בתוך השיחים, ואחר כך הוא ראה מרחוק איך שיורים בקבוצת הפועלים, כולל בבן שלו, אחר כך הוא סיפר איך הוא זיהה את הבן שלו במקום ששמו את כל הגופות בלילה. ואז הגיעה קבוצה של נשים, 9 נשים, אחת מהן בהיריון. ניגש אותו שלום אופר אל האנשים, שאלו, איך אתן? מבסוטות? זה הציטוט ש... ושוב, תיתן להם אחת אחת בראש, וכולן, וירו בכולן, כולל האישה בהיריון, אף אחת מהן, נדמה לי שאחת מהן שרדה, רק נפצעה קשה. היו כאלה שניצלו, לא מעטים, הם פשוט הצליחו לברוח, להתחבא בסביבה, להימלט לתוך השיחים. והיו כמה שברחו, ושלום אופר קצת רדף אחריהם, חבל, הפסדנו אותם. כלומר, הוא היה ממש בלהט של חדוות הרג, וסביבו, בזה הנורא, הוא לא היה לבד. סביבו היו 9 שוטרים שהשתתפו בזה, בלי שום הרגשה שהם עושים משהו לא בסדר. הם קיבלו פקודה, ולא רק שהם קיבלו פקודה מלמעלה, אלא עכשיו הם קיבלו את הפקודה מהמפקד הישיר שלהם,
שהוא שרם עופר, ואין להם זה שום בעיה, וכך זה הלך ונמשך. באותו שלום עופר והחברים שלו, ברבע שעה, כל הטבח לקח רבע שעה, הרגו 41 כפריים, כולל, כמו שסיפרתי לכם, ילדים ונשים, פצעו עוד כמה עשרות. בסביבה, שוטרי משמר הגבול האחרים התחילו לשמוע שקורה משהו כזה, הבינו שקורה משהו שאסור שיקרה, והם ירו מאוד למקום, אבל כבר, וניסו להפסיק, כבר לא היה מה להפסיק, כבר לא היה אף אחד, היה הרימה גדולה של גופות בסביבה. ובעצם זה היה הטבח, ואף אחד לא חשב שהיה משהו לא בסדר. כל אחד מהם אמר, אני בעצם מילאתי פקודה, אני עשיתי מה שדרשו ממני, אני חייל, שוטר, תפקיד שלי זה לא להרהר אחרי הפקודות, כנראה שמישהו חשב שזה נכון. אבל בהתנהגות שלהם, ובעיקר בהתנהגות של אותו שלום עופר, התחושה הייתה שזה לא היה מילוי אוטומטי של פקודה, וזה מאוד מעניין, כי כששאלו את שלום עופר, למה עשית את מה שעשית? אומר, אני כמו גרמנים, אני עבדתי כמו אוטומט. נותנים לי פקודה, אני אוטומט. אבל מי שבודק איך שלום עופר ואחרים התנהגו, מגלה שהם בכלל לא היו אוטומטים. הם עשו את זה מתוך הכרה שהם עושים דבר נכון, ועד כמה שזה נשמע נורא, אפילו מתוך שמחה. החבורה הזאת פנתה לדרכה, ולא הרגישה שקרה משהו, אבל הגיעה הידיעה על מה שקורה, הגיעה למלינקי, המגד. מלינקי היה מאוד רחוק משם, והוא התחיל לקבל דיווחים בקשר. אתם צריכים להבין גם אז שאפילו עניין הקשר, זה היה שנות ה-50, גם הקשר היה יותר מסורבל, להגיע ממקום למקום היותר קשה, הכבישים היו, כל הדברים לקחו הרבה יותר זמן. זה לא, ואין טלפונים סלולריים, אין, הגיע, הוא קיבל מן פקודות, ובפקודות היה קוד, 4 פחות. 5 פחות, 10 פחות. מה זה הפחות הזה? מה זה, משחקים פה במספרים? הוא אמר לה, מה זה, מוחקים פה עיגולים? על מה הם מדברים? ואז פתאום הוא הבין שפחות זה אנשים שנהרגים. ופתאום הוא אמר, אבל אף אחד לא התכוון לזה שיהרגו אנשים. חשבנו ששניים, שלושה ינסו לברוח, אז בגלל העוצר חמור יירו בהם. לא התכוונתי לזה. והוא מהר מאוד נתן פקודה להפסיק מיד את הירי, כמובן שזה כבר היה מאוחר מדי, כבר היה 6 בערב. היה עוד כפר אחד, כפר ברה, שמאוד קרוב לכפר קסם, שבו הקצין גם כן פגש שני ערבים והכניס אותם לתוך הכפר. זאת אומרת, בכל הכפרים האחרים הטבח נמנע, כי הקצינים והחיילים פעלו מתוך היגיון, מתוך חוש אנושי שיש את הדבר הזה לא עושים. כאמור, זה לא קרה בכפר קסם. בערב, כיוון ששמעו שקרה דבר כל כך נורא, הגיע למקום חוקר. חוקר, בחור בן 20, חוקר צבאי, בשם יעקב דנאי, ואמרו לו, תשמע, יש מקרים לא כל כך מוסברים של הרג בכפר קסם, אתה צריך לחקור מה היה. לא אמרו לו שהוא חוקר שזה פשע, לא אמרו לו שמה שלא בסדר, הוא גם לא חשב ככה. נהרגים אנשים בפעילות מבצעית, זה יכול לקרות. והוא בא והתחיל לחקור אותם. הוא יושב עם החבורה הזאת, 11 חיילים שהיו יחד עם שלום עופר, כולל שלום עופר בעצמו, ומספרים לו מה שהיה. ואפילו עם קצת בדיחות ועם מאוד בכלילות כזאת, ומספרים פרט אחרי פרט, איך אלה הגיעו וירו בהם, איך אלה, איך אנשים באו ושאלו אותם עם מבסוטות, כאלה שהבטיחו לברוח, חבל שברחו, לא הצלחנו להשלים את זה. הכל הם מספרים לו מילה במילה, פרט אחרי פרט, והוא רושם. ולאט לאט
הבחור הזה מתחיל לחשוב מה קרה פה בעצם. קרה פה משהו מאוד לא בסדר. למה יורים באנשים האלה? הרי כל אחד מבין שהם לא ידעו על העוצר, שהם לא ניסו להפר את העוצר, שהם לא ברחו, כי אפשר להגיד תוך כדי בריחה, אלא פשוט שם אותם בשורות בירו בהם. מה קרה? איך יכול לקרות דבר כזה? אבל תפקידו הוא לחקור, ולכן את כל מה שסיפרו לו הוא רשם, והעביר הלאה לממונים עליו, ואז התחילה התלבטות. עכשיו תחשבו על זה, שכל זה קורה, שכבר מבצע סיני פורץ. למחרת היום, בבוקר, כל הצבא הישראלי מתפרס בסיני, בצד השני בכלל של מדינת ישראל, ומתחילה מלחמה שכל העולם מדבר עליה. מבצע קדש, שהיא מלחמה שישראל לא עושה לבד. היא מלחמה מתואמת עם בריטניה בצרפת נגד מצרים, ושהיא נמשכת 6 ימים. נהרגו בה 200 בחורים ישראלים, ולאחר 6 ימים נכבש בה כל סיני נכבשה. לאחר 6 ימים הגיעה הוראת נסיגה, מדינת ישראל חזרה לגבולות שלה, והמבצע הזה נגמר. יש ויכוח גדול מאוד, האם הוא היה הכרחי, האם הוא היה דרוש, למה בעצם אנחנו הולכים למלחמה יחד עם בריטניה וצרפת, אבל זה לא שייך לענייננו. באותו זמן מתחילות להגיע ידיעות על מה שקרה בכפר קסם. בן גוריון, שהיה ראש הממשלה, והוא בעצם יזם את מבצע סיני, היה מאוד מאוד חולה, דווקא בכל תקופת המבצע הוא שכב עם חום מאוד גבוה במיטה. באו וסיפרו לו על זה. בהתחלה הוא לא האמין, אחר כך הוא מאוד מאוד כעס, הוא לא הבין, גם הוא לא הבין למה זה יכול לקרות. והדבר הכי חשוב מבחינתו היה שאף אחד לא ידע מזה. לסגור את זה. עכשיו, אתם יודעים, אתם חיים היום, כולנו חיים היום, כשיש טלוויזיות, כשיש עיתונאים בכל מקום. אז היה בקושי רדיו, היו עיתונים כמובן. אבל כל האווירה הזו הייתה שאפשר להסתיר דברים. שאם אתה לא רוצה משהו, יש צנזורה, ובעיקר אם אתה תסביר לאורחי העיתונים, למשל, שלא כדאי לפרסם את זה, שזה יעשה מאוד רע לישראל, הם יבינו ולא יפרסמו. ובאמת, אף עיתון, משך חודשיים, אף עיתון לא פרסם מילה אחת על הטבח. כאילו הצליחו להסתיר את זה, ובן גוריון עוד התלבט מה לעשות עם השוטרים האלה, הוא רוצה גם את זה לטשטש, להניש אותם, והיה לו גם חשוב מאוד, היה לו גם חשוב מאוד שהצבא לא ייפגע, שלא ישפטו אנשי צבא, וגם זה חשוב להבין למה. משמר הגבול אמנם היה מסונף לצבא בתקופת המלחמה, אבל הוא היה חיל, שהוא נחשב חיל של הפריפריה, של האנשים הנחותים, של לשם זורקים, מי זורקים לשם, עולים חדשים כאלה, התייחסו אליהם בזלזול, ערבים, היו שם בחבורה שירתה, בערבים כפר קסם, היה דרוזי וצ'רקסי. כלומר, ערבים מידות אחרות בעצם. ואם זורקים עליהם את הטבח, אז אפשר להגיד, טוב, בשמר הגבול, מה אתם מצפים מהם? זה הרמה שלהם. אם זה יהיה על הצבא, זה כבר יהיה הרבה יותר חמור והרבה יותר נורא. ולכן המשפט, והוא יצר מצב שבשדמי לא נוגעים, למרות שהוא נתן את הפקודה הראשונה עם אלי רחמו וכו', והוחלט ששדמי לא עומד למשפט, רק מלינקי, מפני שהוא נתן את הפקודה הישירה לשוטרי משמר הגבול, כמובן גבי דהן, שגם בעצמו ירה באזרחים, ושלום עופר בכל החבורה שלו, העמידו 11 שוטרי משמר הגבול, היו להם קומטות ירוקות, אז דיברו הקומטות הירוקות, עובדות למשפט, אבל, והוא ניסה להסתיר את זה, ואז החלו לקרות כל מיני דברים שבעצם מנעו את האפשרות להסתיר את זה, אפילו באותה תקופה שבהם היו הרבה מחסומים. התחילו שמועות על זה שיש פצועים מכפר קסם באחד מבתי החולים, וזה היה בית חולים שהגיעו אליו פצועים מהמלחמה. זאת אומרת, היו פצועים יהודים ופצועים ערבים, ניסו להסתיר אותם באיזה קומה
מרוחקת, אבל האנשים שהרגישו קשר לערבים הלכו לבקר אותם. הוכרז בעיתונות, בעיתון העולם הזה, שהיה עד עיתון אנטי-ממסדי, ההורה שלו היה אורי אבנרי, הגיעו אליו ידיעות מאנשים ששוחחו וכבר ראינו את הערבים שנפצעו. הסיפור התחיל להתפשט. הצנזורה בישראל הייתה אז מאוד חזקה, הרבה יותר מאשר היום, והיא מנעה כל פרסום לפי ההוראות מלמעלה. אז העולם הזה הוציאו איזה גיליון מיוחד שבו הם סיפרו קצת בעקיפין על מה שקרה שם. לאט לאט התברר לבן גוריון שהוא את זה לא יוכל להסתיר, ויותר טוב שהוא יגלה את זה. ובדצמבר הוא יצא בכנסת בהודעה קצרה על המעשה, שהיה מעשה כזה וכזה בכפר קסם, ושכל האחראים יועמדו לדין. והחל משפט. בראש המשפט, בראש בית הדין, ישב אדם בשם בנימין הלוי, שהיה שופט מחוזי, אבל בית המשפט הזה היה בית משפט צבאי. בא משה דיין, משה דיין היה שר הביטחון בתקופה ההיא, וביקש מבית המשפט שהמשפט יהיה בדלתיים סגורות, שלא ישמעו את כל הפרטים. בית המשפט דחה את הפנייה שלו, ורק קבע שכאשר יש דיונים על דברים שהם קשורים בסודות ביטחוניים, יסגרו את הדלתות. רוב המשפט היה פתוח. המשפט היה פתוח, ועיתונאים באו לסקר אותו, והנושא הזה של כפר קסם, לא רק שידוע אליו, אלא מייתה בעיתונים, בכל יום, יש עד היום מי שרוצה לראות העיתונים בארכיונים, בכל יום היו ידיעות מאוד רחבות על המשפט הזה. ודרך המשפט הזה, נודע לציבור מה שהיה בכפר קסם. הייתה תדהמה גדולה מאוד, איך זה יכול לקרות לנו, איך יכול לקרות מעשה כל כך נורא. והמעקב אחרי המשפט היה יומיומי. הנאשמים לא דיברו כמעט. למה הם לא דיברו? מפני שהם כבר סיפרו את הסיפור לחוקר. באה הגנה על הנאשמים ואמרה, אבל החוקר לא הזהיר אותם בפני שהם עלולים לעמוד למשפט, כי החוקר לא חשב שיהיה משפט. והיה דיון, הדיון הראשון היה אם לקבל את ההודעות שלהם, את ההודעות שלהם בעין, שהם בעצם עודים במעשה, והוחלט לקבל אותם. באותו רגע בעצם כל הנאשמים שתקו, חוץ ממלינקי, שניסה שוב ושוב להסביר שהוא לא חיל הטבח, הוא לא התכוון לזה, הוא אמר שזה חמור מאוד, אבל אף אחד לא מעלה בדעתו שהוא התכוון שיהרגו חפים מפשע. אז אמרו לו, אז היית צריך לומר את זה. אז הוא אמר, כן, אבל לא חשבתי שזה יקרה. הוא השתמש במילים, לא הייתה לי רוח נבואה. אבל האחריות שלו התקבלה. העד אחר שהיה מאוד חשוב, זה אותו יהודה פרנקנטל, שהוא סיפר מה הוא עשה, ולמה הוא הבין שהולך להיות פה טבח. ואז אמרו לו, אז למה לא בישיבה? באת ואמרת, מלינקי, זה לא יכול להיות, אתה גורם לטבח, תשנה את הפקודות. הוא אומר, אני מכיר את מלינקי, זה לא היה עוזר. להפך, אם הייתי שואל את השאלה, הוא היה אומר את הדברים עוד יותר, בצורה עוד יותר קשה. והמשפט נמשך כשנה. מה שקרה בו, והיה מאוד מאוד מיוחד, באווירה של אותם ימים, שביקשו מכל האנשים שהיו עדים, הערבים שהיו בטבח ושניצלו, להעיד במשפט. עכשיו, לכאורה, זה לא היה דרוש, כי כבר יש הודעות. אין ויכוח על העובדות. הוויכוח היחידי, האם הם היו חייבים, מה הם היו צריכים לעשות עם נקודה. אבל בכל זאת, מי שארגן את המשפט הבין שזה משפט חינוכי. שאנשים צריכים להבין בארץ, צריכים להבין מה היה שם, כדי שזה לא יקרה שוב פעם. ולכן הערבים שאחד אחרי השני עלו, אנשים מאוד פשוטים, ובכל זאת, ודווקא בגלל שהם פשוטים, הם סיפרו בצורה כל כך טבעית את מה שקרה שם, שזה עורר את הזעזוע היותר הקשה מכולם. ואותו רג'ה חמדן שאיבד את הבן שלו, ושאני כשחקרתי את הנושא פגשתי אותו, ועד היום, אני לא חושב שהוא חי, כי הוא כבר אז היה מאוד מבוגר, עד היום הוא פשוט מדבר איתך ובוכה. הוא לא בעצם הרגע הזה שהוא ראה את הבן שלו
לנגד עיניו, נרצח לנגד עיניו, לא עוזב אותו. המשפט נמשך 9 חודשים, ומשפט מאוד מאוד ארוך, אחד הארוכים בתולדות המדינה, ובסופו של דבר, בנימין הלוי, השופט, קבע שכל הנאשמים אשמים ברצח, ופסק להם מ-17 שנות מאסר ומטה, לא פסק להם מאסר עולם. בכל זאת הם נתפסו כחיילים שבכל זאת באיזושהי צורה פעלו בתוך מסגרת של פקודות שניתנו להם, אבל הוא קבע דבר שעד היום הוא אחד מהיסודות של המשפט ושל ההתנהגות הצבאית, לפחות באופן תיאורטי. הוא קבע שיש פקודות שלא רק שלא צריך למלא אותם, צריך חובה לא למלא אותם, חובה לסרב להם. ולפקודות האלה יש הגדרה בחוק שהוא לא המציא אותה, אבל עד אז לא התייחסו להם, לא השתמשו בפקודה הזאת בתוך החוק. אלה נקראות פקודות בלתי חוקיות בעליל. מה זה פקודה בלתי חוקית בעליל? זה כל כך ברור שהיא בלתי חוקית, שאתה לא יכול להתעלם מזה. והוא השתמש בביטוי שהוא לקוח משפת הים. אלה פקודות בלתי חוקיות בעליל, שדגל שחור של אי חוקיות מתנופף מעליהם. אתם יודעים שבים דגל שחור זה דגל שאסור להיכנס, אסור בשום פנים להיכנס למים. אז זה אותו רעיון בדיוק. הדגל השחור, המושג הזה, הדגל השחור, זה מושג שהוא המציא ועד היום משתמשים בו כשאומרים שמשהו אסור בתכלית האיסור. והעיקרון הזה של פקודה בלתי חוקית בעליל נשאר, ועד היום מלמדים בצהל, או לפחות המורים, לפי החלטות של כל המערכת הצבאית, כבר מלפני שנים רבות, מלמדים שיעור מיוחד על פרשת כפר קאסם. וזה נראה לנו מוזר, כי מצד אחד אנחנו שומעים על סירוב פקודה, ורוב הציבור מאוד מתנגד לסרבנות ולסירוב פקודה, וזה שאדם מסרב בשטחים, לשרת בשטחים, זה, שמים אותו בבית סוהר, כלומר לא אומרים אתה בעצם ממלא פקודה, אתה בעצם צודק לפי משפט כפר קאסם. לא ניכנס לוויכוח הזה, מתי מותר ואסור למלא פקודה. היה דבר אחד היה ברור, פקודה כזאת, לראות באנשים חפים מפשע, על עוצר שהם לא שמעו עליו, זאת פקודה בלתי חוקית בעליל, וכל אחד היה צריך להבין את זה. כל אחד מהחיילים והמפקדים שהיו שם, ואם הם לא הבינו את זה, אז מגיע להם עונש, הם בעצם רוצחים. וזה התחזק כמובן על ידי זה שהאנשים האחרים, שהיו אחראים על כפרים אחרים, כן הבינו את זה. וכן פעלו לכאורה נגד, צרבו פקודה לכאורה נגד החוק, אבל בעצם מי שפעל ברוח החוק זה אלה שצרבו לפקודה ולא אלה שקיימו אותה. קרו עוד דברים שונים. קודם כל שדמי שאל אותו שופט בנימין הלוי למה עסקה שדמי, שכר שדמי הקצין הגבוה לא יושב על כס הנאשמים. אז אמרו לו, זה הייתה הוראה בעצם מלמעלה, שרק אנשי משמר הגבול אומר, זה לא נכון, כי הפקודה שלו, למרות שהוא לא אמר, תראו בכל אדם, אבל הפקודה שלו הייתה חריפה, הוא לא רצה להקשיב לאנשים מהשטח שאמרו לו, אנשים חוזרים מהעבודה, הוא השתמש בביטוי הזה, החמור הזה, על הירחמו, שעד היום מזכירים אותו, ולכן הוא חייב לעמוד למשפט. ואכן, אחרי זמן מה העמידו אותו למשפט, המשפט היה כבר הרבה יותר קצר, והוא זוכה מרוב האשמות, הוא לא הואשם ברצח, אלא רק במתן פקודה לעוצר באופן בלתי הולם. כלומר, הפקודה לעוצר לא הייתה בסדר, והוא קיבל עונש סמלי של גרוש אחד, או אז לא דיברו בשקלים, אלא בגרושים. גרוש זה בעצם חלק המאה. כלומר, הוא קיבל עונש סמלי, והוא הסתובב בכל מקום, והראה חילק לכולם גרושים כדי להראות, הנה אני דווקא ניצחתי, אבל אפשר לומר ש
ואני מכיר את צ'דמי, הוא חי לא רחוק מכאן. אגב, גם שלום אופר חי לא רחוק מכאן. זה אנשים שלא כולם, מלינקי ופרנקלטן נפטרו צעירים. כל אחד היה לו הגורל שלו. לאחר 3 שנים הייתה בקשה לחנינה לכל הנאשמים שקיבלו כאמור 17 שנה בכלא, וכולם שוחררו בחנינה שהתקבלה בבית דין צבאי. מכל מיני סיבות הטעמים שניתנו לבקשת החנינה, ובעצם קשה לומר שהן נענשו בעונש חמור. מאז כפר קאסם נשאר מעין סמל בשני היבטים. היבט אחד, הטבח. היבט אחד, זה היבט ישראלי. ישראלי יהודי, ישראלי צבאי נקרא לו, שכמו שאמרתי, יש דברים שאסור למלא אותם משום פנים. הצבא צריך, למרות שצבא הורג וצבא נמצא במצבים קשים, צריך לשמור על פנים אנושיות. וכל העיקרון של פקודה בלתי חוקית בעליל שנשאר כמורשת לעתיד. והיו גם כמה וכמה משפטים שבהם ירו באזרחים ובדם קר, לא בתוך ישראל, מסביב, בלבנון וכדומה, שנשפטו, אנשים נשפטו למאסר על פי התקדים של כפר קאסם. הלקח השני היה בתוך החברה הערבית. וכאן קרה משהו מעניין, שאני גיליתי אותו בשלבים יותר מאוחרים. הערבים קצת התביישו במה שקרה שם, למרות שלא הם גרמו לו, כי בעצם הם היו, אנחנו לפעמים לא מבינים יהודים בשואה, ואני לא עושה כאן השוואה, זה היה מקרה בודד לעומת כל הסיפור של השואה, שאני מדבר על האירוע הנקודתי הזה, עמדו כצון לטבח, והם התביישו בחולשה שלהם. ולכן הם לא מדברים הרבה, יש מי שנוסע לכפר קאסם, אני ממליץ לכם פשוט להיכנס אולי ולהסתכל, יש שם בכניסה אנדרטה גדולה. יש כמובן בבית הקברות כל הקברים שלמדתי עם אותו רג'ה חמדן, עם האב, על הקבר של הבן שלו. והם בעצם מה שהאירוע שערבים אוהבים יותר להציג בתור דבר שהם גאים בו יותר, זה מה שנקרא יום האדמה, שהתרחש 20 שנה יותר מאוחר. ולא ניכנס כרגע לאירוע הזה. ולכולנו, אני אומר כך, אמרתי שאני לא עושה השוואות עם השואה, ואני לא רוצה לעשות השוואה עם השואה, מפני שמה שקרה בשואה, כמובן בהיקפים אדירים, היה שהיו פקודות מלמעלה, שירדו כלפי מטה, שצריך להשמיד את כל היהודים, מה שקוראים הפתרון הסופי. זה בהחלט לא היה המצב הזה. אף אחד לא נתן פקודה לירות בערבים בדם קר כדי להשמיד את כל הערבים של כפר קאסם או בכלל. מה שהיה הוא שלמעלה אנשים זלזלו בחיי אדם. זלזלו במצב הזה, זלזלו במחשבה או ביכולת להבין שלמטה יש כפריים תמימים שאתה מכניס אותם למלכודת מוות בדם קר, בלי להבין למה שהולך לקרות. הם סמכו על זה, יש מושג בעברית, בסלנג, יהיה בסדר. כבר נסתדר, הרי אף אחד לא ממש יראה בהם. אותו דבר חשב מלינקי. אבל אף אחד מהם לא יצר, חוץ מפרנקנטל, יצר מצב שהוא הבין, אני חייב למנוע מאנשים האלה לעשות את זה. מי שעמד למטה, והוא גם גבי דהן, אבל בעיקר אותו שלום אופר, בעצם פעל מתוך תאוות רצח. אבל שלום אופר היה הדמות, מבחינת ההיררכיה של הפיקוד, היה כמעט הכי למטה. כל המערכת בפקודות הלא מרוסנות, באי המחשבה מה יהיה, ובאווירה הכללית שהייתה באותה תקופה כלפי ערבים בישראל, כל זה יצר את התנאים ששלום אופר עמד, ואיתו שוטרים שעשו איתו את זה בשמחה, וכך הם סיפרו על זה, עמד וירה בדם קר ב-41 כפריים, כאשר המשפט היה ל-43, כי גם אותם שניים שהרג גבי דן היו כמובן חלק מהמשפט. כך שזה, אנחנו יכולים להבין מזה
שני דברים. אחד, שלאירוע כזה, שאני לא חושב שיש ויכוח, שהוא היה אירוע נורא ושצריך היה למנוע אותו, יש שני אחראים. אלה מלמעלה, מפקדים, עד למעלה למעלה, שלא מנעו את הטבח מראש במחשבה תחילה ובתבונה, אבל גם החייל הפשוט, גם שלום עופר וגם אלה שמתחתיו, יש להם אחריות. הם חייבים להבין, היו להבין, שיש דברים שאסור להם לעשות. תודה רבה.